חג הפסח מתקרב, זמן של התכנסות משפחתית בשמחה. אנחנו חוגגים את היציאה מעבדות אל החירות ולשפע. השנה נקלעו משפחות רבות למצוקה כלכלית ואינם יכולים לקנות מוצרי חג בסיסיים. משפחות רבות שבעבר היו להם תנאים בסיסיים לפרנסתם, נשבר מטה לחמם, ועניים שקעו יותר. זה הזמן לפתוח את הלב והיד ולתת. כל דכפין יתה ויפסח. העושר האמיתי נמצא בנתינה. שתהה זו השעה, שעתנו היפה. שעה של נתינה.